סבתא בכלל בת 81 ולא בת 80. זה נכון. ואף אחד לא יודע. אומייגאד. זה מדבר מבל, נכון? כן, כי היא כזאת דואגת בזה. וכל שאר האימות בדיסני, פחות... שלגיה. עם כל החיות וזה, והיא מסתדרת עם כולם. הוא כזה חיובי, ותמיד כזה... לא יודעת, אפילו כשהוא נמס, אז כזה הוא שמח ומאושר מהכל, וכזה אופטימי. היא תמיד מכינה שניצלים. שניצלים זה בשביל פטי בר. נכון, הפטי בר. וגם מרק פטריות עם נס קפה, יש כל מיני. מרק פטריות זה... קוראים. אני ממש אוהבת את הקצת של סבתא. את לא אוכלת כלום, זה לא... נכון. לי יש את הסלט מאיה. ממש כשהייתי קטנה, אז אהבתי נורא. אכלתי את פעם אחת ואהבתי, ומאז היא פשוט כל פעם מכינה את זה. כל פעם. זה נגן באקורדיון. אני אומרת בבל, המשחק הזה. נכון. לשחק עם הכלבות. באתי להגיד לסרק את הכלבות. לסרק את הכלבות, להלביש אותן, לעשות להן כזה תצוגת אופנה. דואגת. מאוד אימא. עוד שהיא סבתא שלי, מאוד אימא. הכי אוהבת. החיוך והאופטימיות שלה. שמחת חיים. כן, אבל זה מעבר לשמחת חיים, זה שורבות, כאילו. כן. ינשוף. הסכמה מלאה על ינשוף כאילו. כן. כי היא הייתה עיוורת עד גיל 3 והייתה מתקלת פיתוח. ואז הדבר הראשון שהיא ראתה זה בחנות מזכרות בובה של ינשוף, ומאז היא אספת מלא ינשוף. זה מקסים. בחיים לא סבא את הכועסת. אין לי דמיון של זה אפילו. זהו, היא אף פעם לא כועסת. אני לא חושבת שאי פעם ראיתי את סבתא כועסת. איפה שמתי את המפתחות? טוב, זה רודף אותנו וזה גם עבר אלינו. כן. איך הבשר? טעים? העוף לא טעים? איזה ילדים יש לי? איזה... בזכותי! את תמיד תישארי התינוקת שלי. אתה הבן הכי אהוב שלי. הייתי הולכת איתך ברחוב, כולם היו עוצרים אותי להסתכל על העיניים שלך. אל תזכן, זה היה האפליקציה, ומה שהיה קורה בה זה שכל פעם היה מתפרסמים דברים שהיא אוספת כדי לחלק. היום היא הראתה לי שהיא קופסת תכשיטים שהיא מצאה. היום, בלייב. אל תזכן. משהו עם הנתינה, כאילו. כן. מכאן לא תצאו ריקים. כן. יש לי אישה שאוהבת אותי, היא רק שלי. היא מכירה אותי מההתחלה שלי, שלה. אם אני אוהב אותך, ואני מאחל לך לעוד הרבה שנים של בריאות ועשייה. באמת בת 50, 30 שנות ניסיון, תנו לה כפיים. השיר הנשאר בשבילה. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי, את הבאת אותי, את... אני ממש מתרגש אמא, כי יש לי משפט שהולך איתי. נתקלתי בזה בחור אחד פרויד, והוא אומר משפט כזה: ילד שאהבת אמו אליו אינה מוטלת בספק, ילך תמיד עם תחושת המנצח. וככה אני הולך בעולם הזה, התחושה של מנצח. האהבה שלך אליי אינה מוטלת בספק, כאילו, יש מיליון דרכים להגיד אני אוהבת אותך. אמא, אמא, את הנקת אותי, את פינקת אותי, את הבאת אותי. אמא, אמא, את פינקת אותי,
את הבאת אותי, את תמיד הייתה איתי גם כשהייתי לבדי. תמיד אהיה איתך אמא שלי, שלי. אמא, אמא, את עינקת אותי, את הבאת אותי, את אמא שלי. אני לא יודעת עד כמה את יודעת, אבל בשבילי כל מה שאת נותנת לי הוא קצת שונה ממה שחוויתי המון שנים. אז זה שאת מקבלת אותי בכזאת אהבה, לפחות זכיתי גם לזה בחיים שלי. צבא אדום מלול מוביל הגבר כעיר היום, בת 80 פורחת עין ונועלת נעלה, יום ממתין בפתח, זה היום שלה. יום גדול עומד בפתח, יום צעיר וחדשני, מגהץ את קמטיה ומוחק שנים. אז אני אוהבת אותך, אני אוהבת את האהבה שלך לילדים ולנכדות שלך, ותודה קודם כל תמיד על העזרה עם פיצקי, הנכד היחיד כאן. ולא סמל, לא אור, העבר מאחורי. תעזרו לי, כי אבי אומר לי שאני לא תמיד במקצע וכזה, אז היא נכדה, היא גם סבתא וגם אמא, גם נכדה וגם נינה. בקיצור מתחדשת כמו עונות שנה, אשת קיץ, אשת חורף, אשת חיק ואשת ריב, אך בלב עמוק מתחת שם תמיד אביב. היא אמיתיתי ולא סמל ולא דגל ולא אור, העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. היא אמיתיתי ולא סמל ולא דגל ולא אור, העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. אז הסיבה שבחרתי בשיר הזה, חוץ מזה שיר מאוד אהוב עליי, בעיקר כי אני חושבת שלאורך כל החיים לא בדיוק חיים של שקט. החיים היו רצופים בכל מיני חוויות שלא כולם היו נעימות ושלבות, ואני מרגישה שבשנים האחרונות את הגעת לימים של שקט. ולאסור את שברי הסערה, הנה באים ימים של שקט. אני מאוד אוהבת אותך, אני גאה להיות בת הבכורה שלך. תזכרו כולכם, אני הבת הבכורה. אופק אדמה, זוגות זוגות, זוגות זוגות, נביט אל השמיים. תודה אמא, תודה על הכל, תודה על הימים של אז, תודה על הימים של היום, ובאמת בתקווה שאלה יבואו עלינו ימים של שקט. אחרי שכבר קיבלנו את הכל, תשב איתי עכשיו עליו, נתחפש ואיתי ביחד על אתמול. הנה באים ימים של שקט, ולחלום לראות אם קלו כבר המים, נחכה ביחד ליונה. מה שכל כך התחבר לי אלייך בשיר הזה, שכאילו, כשאני מדמיינת אותך, אז אני מדמיינת אור ושמחה, תמיד. Sunny, yesterday my life
was filled with rain. Sunny, you smiled at me and really eased the pain. Now the dark days are gone and the bright days are here. מביאה איתך כזאת שמחה וכזאת אהבה, ותמיד מתרגשת וכל כך שמחה לראות אותנו, וזה הכי כיף בעולם. I love you. Sunny, thank you for the sunshine bouquet. Sunny, thank you for the love you brought my way. You gave to me your all and all. Now I feel 10 feet tall. Sunny, what's so true? I love you. Sunny, thank you for the smile upon your face. Sunny, thank you for the gleam that shows its grace. You're my spark of natural spark. You're my sweet complete desire. Sunny, one so true. I love you. I love you. I love you. מים רבים לא יחבו אותה, גם נהרות סוחפים לא ישטפו מה שבוער אצלה בלב. את השיר תגבירי הכרתי לפני חודש ממש במקרה, ופתאום אמרתי, זה לא על אמא, אבל זאת אמא. זאת אומרת, זה שיר שכאילו כתבו אותו על אמא שלי. שמשתוללת בליבה זה כבר שנים, וככל שהם יגידו לא, אני אגיד יותר, צריך את הלב שלך, זוהר צריך את הלב שלך. לדבר על אור ומוזיקה ואהבה ולחצות הרים, וזה בדיוק את. ואני אוהבת אותך מאוד. תגבירי את כל המנגינות מתוך הלב, תשירי את כל הניצחונות מול הכאב, עד שארת חיים שבליבך הזז הרים. תגבירי את האור שבך. וככל שהם יגידו לא, אני אגיד יותר, צריך את הלב שלך, זוהר צריך את הלב שלך. וככל שהם יגידו, ואני תמיד אהיה התינוקת שלך. היא חיפשה תינוקת, מצאה. כל המנגינות מתוך הלב, תשירי את כל הניצחונות מול הכאב, עד שהארת חיים שבליבך הזז הרים. תגבירי את האור שבך. מים רבים לא יחבו אותה, גם נהרות סוחפים לא ישטפו מה שבוער אצלה בלב בפנים. שאני יודעת, הוא כתב את השיר הזה, הוא הקדיש אותו לכלבה שלו. יודעת שאת נורא אוהבת כלבים. אני נורא אוהבת אותך, והמון מזל טוב. קצת. וגם אני בין הבריאות לא מתפתח לאחרות. גלים עולים, חולות נעים, יש לך רוח הרעים. ובלילות עולות במנגינות, וזרם דק עולה, ותפילותיי לרוח נענות. שקט עכשיו, וכל אחד עסוק בענייניו.
ארוך אחריה, מחכה לי בלילות, ללכת שלי אחריה, לשמוע את הציפורים שרות. תעזרו לי, תשאירו איתי. השורה הראשונה בשיר זה את קרן שמש שובבה. וזה פשוט סבתא יהודית. אין מה לעשות, את קרן שמש שובבה. את האור שבחיי, את הצחוק שבעיניי, את קרן שמש שובבה. כשהייתי קטנה והייתי אצלך בגן, אז הייתי קוראת לך בגן יהודית, ואיך שהיינו יוצאים מהשער, סבתא. וזה מעניין, כי אני חושבת שיש גרסאות שונות של אנשים שאנחנו בכל מיני סיטואציות שונות, וגם לך יש כל מיני גרסאות שונות של מי זאת יהודית ומי זאת סבתא, ומי את כאימא ומי את כגננת ומי את כאשת מקצוע ומי את כחברה. אבל אני חושבת שהחוט שמחבר באמת בין כל הדמויות האלה שהן סבתא יהודית זה שאת קרן שמש שובבה. אני לא יודע מה לילה ומה יום, שמש שובבה, את עגל טל של אהבה. נורא אוהבת אותך, ואני מאחלת לך המון מזל טוב, ולעוד מלא שנים, כמו שאת אומרת, 121. את הצחוק שבעיניי, אותי אוהבת הכי הרבה זמן. אז אני בחרתי את השיר הזה, כי אני באמת מאחלת לך סבתא שתעשי באמת לנצח רק מה שאת אוהבת, וכל מה שיש בשיר אני באמת מאחלת לך, שתמיד יהיה לך טוב ותמיד תהיי מאושרת, ואני אוהבת אותך, ומלא מזל טוב. מי לא יתאהב בך
טוב, אז אני עשיתי טעות ולא הבנתי את ההנחיות, וחשבתי שמקליטים מראש ולא צריך לשיר. אנחנו בבעיה רצינית. כן. תודה רבה שנתתם לי כזאתי משפחה. אני ילדתי אתכם, אבל אתם החזרתם לי המון עודף של אהבה, של רצון טוב. לפעמים כעסתם, לפעמים לא. לפני המון שנים הלכתי עם חיים, עם אבא שלכם, עם סבא שלכם. הלכנו לטיול, ואז הוא סיפר לי שהוא עומד לנסוע עם אמא שלו לארגנטינה. ואז אמרתי לו, מה? אתה נוסע לארגנטינה ומשאיר אותי פה לבד? לא, אני לא מסכימה. הוא אומר, לא, אני חוזר. אמרתי, זה תספר לאמא שלך, לא לי. ואז התחלתי לשיר, אנא תאמר לי שלום, אמור רק להתראות. שרתי את כל השיר, וזאת הסיבה שבחרתי בשיר הזה. ואין עוד שחר ליום, מגובים הלילות, על כן אנא תאמר שלום, אמור רק להתראות. אני מברכת את כל המשפחה המדהימה הזאת, בהמון אושר, המון שמחת חיים, אפילו שכועסים, לחייך. תמיד לחייך, וזה נותן לנו המון רגש, המון אהבה, וזה מה שאני נותנת לכם. אני אוהבת את כולכם, חיפשתי בכל העולם. מה הדבר הקטן והיומיומי שאת הכי אוהבת בחיים? לאהוב ולעשות סקס. הופה! אתה יודעת. מה הדבר הכי חשוב שלמדת בחיים שהיית רוצה שכל אחד ייקח איתו? להקשיב, להיות נאמנה לכל מי שאני נמצאת איתו, והחשוב ביותר זה לאהוב אותו ולתת לו את כל מה שאני יכולה.